אם יש חצילים, תיקח אותם ותכניס אותם למטבח פה. אוקיי. 3-4 שקים. תקשיב, יחזירו לנו את השינויים, אמרו שצריך לערבב את זה עם משהו, לא ברור לנו. אני מתל אביב, במרכז, אני עבדתי בעבר, וישר מן הסתם שכל הדבר הזה התחיל, אז ישר באתי לעזור. אני אחראית על כל המיון והקליטה של כל החמ"ל האחיד. אני פה כל יום, מבערך 9:30 בדרך כלל, עד יוצא לפעמים 4-5. אנחנו לוקחים את כל הקופסאות ומעבירים אותם לפי מה שיש בפנים. אם נגיד יש שניצלים, שמים על השולחן של החלבון. אם יש פחמימה, שמים בשולחן של הפחמימות. זה יותר מציל אותי, אני גם נותנת, אבל גם זה מציל לי את הנפש. אז שיהיה לנו אחלה יום באנרגיות טובות כמה שאפשר, ובהצלחה. כל אחד פה חווה איזשהו משבר, איזשהו כאב. שאפשר להסביר אותו ואפשר להקל אותו. אני חושבת שהמקום הזה גורם לכולם לצאת קצת איזושהי שפיות. מה התאריך היום? 18? כולנו פה מכירים, גם יש פה אנשים שאיתי כל יום. גם כאלה שאני לא מכירה בכלל, אני מרגישה שאנחנו כבר חלק מאיזשהו ביחד כזה. זה באמת עושה לי טוב. בבית אתה כל הזמן עסוק בעצב הזה ובבכי, וכל יום שאני מסיימת פה זה לבכות בבית, אז נראה לי שעדיף לי להיות פה. אתה רוצה להתעורר בצהריים? פירה אחד, לתנור אחד וחמוסטה אחד. קוראים לי תמר, ואני בת 55. הגעתי לכאן כי ראיתי שצריך פה אנשים, ואני מאוד מסוימת. ובעיקר הרגשתי שאני רוצה לתרום את חלקי באיזושהי צורה. לא יותר מספק מאופק בשבילי. אני שמה שעון, ואני מתארגנת, ואני ממש מחכה לזה. כשאני חוזרת הביתה, אני ממש נפלת, אני מתרסקת למציאות. פה אני מנתקת למציאות. אני מרגישה שיש לי אבן ענקית שכל יום היא גדלה על הנשימה, ממש כל יום זה יותר גרוע. ואני חושבת שפה זה כאילו, אני מצליחה שנייה לשים אותה בכמה שעות בצד. כמה ימים יהיו לי מלא חברים חדשים. זה ממש תחושה שאנחנו ביחד. אני מרגישה שאנחנו חיילים שאנחנו גם, אנחנו חלק מהקרב. לשפיות. זה מה שאנחנו עושים. שפיות של עצמנו, שפיות של מישהו מכירים את האוכל. וגם אני כאילו, באמת, כל מנה של קיבוצים זה כאילו... מה יותר מאכילה רגשית כזה? צוות הקשישות. כן, אנחנו כאן עמדה של גיל הזהב. זה אחווה מדהימה, זה יחד מדהים, זה אנשים שמכל שדרות העם מתקבצים ועובדים כאן. מה קורה עם הפירות? יש דבר? לא, עד עכשיו עוד לא היו פירות, וגם הם גם צחת הדעת, כל הזוועות. ריטה, אכילי אותה, תירנסו כל היום. זה מציל אותי. הכל זה רצף של רגעים קשים, כשאתה מתפנה פתאום לטלפון ואתה שומע, ותוך כדי זה אתה שומע איזה סיפור אימה של ילד, נער, נערה, תינוק, נהדר, או משפחה חטופה, ואז אתה מתמלא להט ועזוז וממשיך לארוז, כי אתה אומר, אוקיי, למענם ובשבילם, אנחנו נעשה את זה. בן זוג שלי אתמול נסע במשלוח של 250 מנות לחיילים בשטח, והרס"פ תפס אותו, פשוט לא ידע איך להודות, הוא אמר, חיילים כאן רעבים. ובאמת, כששמעתי את זה, לא האמנתי, זה ממש צמרמורת לחשוב שיש חיילים בשטח שרעבים. אני איתי, תל אביב, בן 24, חזרתי מטול במזרח, יום לפני המלחמה. זהו, כאן בינתיים מתנדב אחראי על האריזות. רגע, אני רגע אגיד לך.
אני כאן כל יום, כל היום. חלק מזה זה התמודדות שלי עם המצב, כאילו אני אוהב להתמודד עם עבודה. חלק מזה זה לעזור, יש לי הרבה חברים בשטח עכשיו, גם בעזה וגם בצפון. זה כזה סוג של דרך שלי לתרום. כשאת אורזת את החלבון, שימי סטאקים של 8 חלבון, ואז שימי על זה את זה אקסטרה. תחושת הקהילתיות, ויש כאן זה ממש דומיננטי פה, כאילו יש לנו כזה מטרה משותפת, וכולם באים כאן בשביל משהו אחד, ואין כאן איזה סוג של מניע זר, כאילו כולם כאן רק כדי לעזור. אני פוגש גם חבר'ה גם, כאילו בני ישיבות, ואנשים כאלה שבדרך כלל לא הייתי מדבר איתם, אבל כאילו איכשהו המטרה המשותפת הזאת גרם לי להתחיל שיחה ולהתחבר גם, ואני גם מאמין שאחרי כל טרגדיה בחיים שלך, לא משנה מה היא, אז אתה די בוחן את קטלוג הערכים שלך כאילו. אני יכול להגיד שאני יותר מחובר לארץ, זה בוודאות. יש לי ערך יותר גבוה לקהילתיות, שבעבר כאילו די כזה הזנחתי, והיום אני חושב שזה ממש ממש חשוב. היום עברתי את המשבר. אני מפה, אני מתל אביב, לרחוב דובנוב, קרוב לבית גם. הציעו לי לחתוך ירקות, אני פה בפינה שלי, ואני מבסוטה. אין לי הסבר לזה, אני לא מצליחה לעשות משהו אחר. אחר כך אני הולכת הביתה, יש לי קורסת מסאז' כל הגוף כואב לי, כל השרירים וזה, אבל לשמוע את השמחה של מי שמקבל את מה שאנחנו עושים פה, זה עושה לי, ואני מרגישה שאני חלק מזה. אני חושבת שזה מה שעושה לי את הסיפור, עוזר לי להעביר את הבאסה. אני הולכת להביא כלים, מודה, אין לי זמן.